אני נועה תרזדה, ואני הולכת לשאול כמה שאלות את הבנות חמודות. מה הרגע הכי מרגש בתחרות? כשאני מסיימת לרקוד ומחייכת לשופטים ויוצאת. כשאני מקבלת מדליות אני מתרגשת מאוד. שמתי שאני מסיימת את הריקוד, אז אני מחייכת לשופטים, ואז הרגע הכי מרגש בתחרות זה לקראת סוף הריקוד. כשאני רוקדת ולפני הפיקוד, כי יש לי קוראים לי איזבל ואני הכי מרגש אותי כשאני נכנסת למשטח ואז כל השופטים מסתכלים. שלום, אני שיראל, והדבר הכי מרגש בתחרות זה כשזה הפעם. הדבר הכי מרגש זה בהתחלה, כשאני נכנסת, בגלל שזה לא ממש, זה מפריע קצת. וכי לא אמרת נוי, את השתתפת בתחרויות בחו"ל? וואי, בטח באוסטריה. ואיך זה היה? וואי, זה הפעם הכי כיף שרקדתי, זה היה הכי כיף לרקוד. כי יש שם, המשטח שם הוא מקפיץ כזה, זה לא כמו המשטחים פה בארץ, ומרגישים שם יותר התלהבות מבארץ, זה לא יודעת, זה הרגשה אחרת לגמרי. היי, מה? אני מרעננת את זיכרונותייך ואנחנו היינו בצ'כיה. ואני הייתי הרבה פעמים באוסטריה ובצ'כיה. אנחנו ננצח, כולם. אורנה, למה את באירובי בכלל? מה? למה את באירובים? לא יודעת, אני אוהבת את זה. הרבה שנים, לא נמאס לך? לא. כי זה כיף. כיף לראות ואני אוהבת אותך. גם אני אוהבת אותך. בגלל שאני רוצה ליהנות, וגם אני אוהבת רק בשביל ההופעות. בהצלחה! זה מסגרת, זה מקום שהולכים ונהנים בו. יש פה המון אהבה. נו? גולגול בתחרויות זה שלי. בגד גוף זה שלילי. מה? והבגד גוף. אני לא בגד גוף, נו. הבגד גוף. מה? בגד גוף והופעות זה שלילי, זה לא נוח. אני הייתי מתחרה עם זה בלי בעיה. תסתכלו איזה יופי, לכולנו יש גוף. את מתרגשת? בנות, תגידו לי כמה אתן מתרגשות? מאוד מאוד מאוד. מאוד מתרגשות? כן. 8 או? 20. כמה אתן מתרגשות מ-1 עד 10? 10. 10? או? למה 10? לא יודעת. כמה את מתרגשת? מאוד, הרבה. הרבה? שלקין, כמה את מתרגשת? עדי. עדי, זאת עדי בכלל. כמה את מתרגשת? אין לי מושג. את לא יודעת כמה את מתרגשת? אני מתרגשת בכלל.